לאחר קיץ של מחאות חברתיות שהביאו לשחיקה ברווחיות, בחודש האחרון רשת שופרסל משלמת את המחיר. מספר סניפים כבר נסגרו עקב התייעלות, כדברי הקמעונאית הגדולה, והיתר בדרך. תחילת 2011, מאז המחאה הגדולה, אנחנו רואים שינוי מגמה הולך ומתרחב. אנחנו רואים את ציבור הצרכנים חושב לפני שהוא קונה, הוא מבין את הכוח שלו, הוא משתמש בו בשכל נכון. בהחלטת ההנהלה, הרשת סגרה כבר שני סניפים ושוקלת לסגור גם את סניף שופרסל דיל בחוצות להב עבר שבע. כשמנכ״ל שופרסל איציק אברקוין, שנכנס לתפקידו בדצמבר האחרון, הודיע אז שהרשת תסגור עד סוף 2012 כ-10 סניפים במסגרת צעדי התייעלות. אין ספק שבמציאות הזאת שבהם סניפים מסגרים היא מציאות לא טובה, היא מציאות שקודם כל פוגעת במשק משום שמפטרים עובדים, והיא מציאות שאומרת, חברים, יוקר המחיה הוא קשה מדי, הוא קשה מדי לאזרחים, ואזרחים עושים את הדבר המאוד פשוט, הם ילכו ויחפשו את המוצר הזול ביותר ושם הם יקנו. שופרסל ספגה ירידה של 44% ברווח התפעולי ברבעון הרביעי של 2011, וסוחבת על גבה כבר הרבה שנים מטה מנופח עם הוצאות שכר אדירות, כמו כן גם חנויות שרווחיותן גבולית ופריון נמוך של עובדיה. המחאה החברתית אילצה את שופרסל וגם רשתות שיווק נוספות להתמודד ישירות עם איומים של חרם צרכני וירידה כואבת במחירות. ממשרד יחסי הציבור רני רב, שמייצגים את הרשת, מוסרים לנו היום בתגובה את ההודעה הבאה. לשופרסל כ-280 סניפים שעד סוף שנת 2012 מתוכננים להיפתח בשטח של כ-10,000 מטרים רבועים סניפים נוספים. לגבי הסניפים שנסגרו, מדובר בסניפים קטנים שקרובים לסניפים אחרים פעילים יותר של הרשת, ובכל מקרה במקומם ייפתחו סניפים במקומות רלוונטיים יותר. אנחנו רואים מאז הקיץ האחרון את האנשים הולכים ומקטטים את הרגליים שלהם כדי לחפש את המוצרים של המתחרים, של היצרנים הקטנים. אנחנו רואים את האנשים הולכים ומתאמצים כדי להגיע לרשתות הקטנות. לאזרחים קשה. אני חושבת שכולנו מבינים את הבעיה הכלכלית העולמית, את הבעיה הכלכלית שקיימת בעולם, אבל עם זאת, אזרח ששני בני הזוג עובדים, שמשלמים מיסים, שהולכים לצבא, שעושים מילואים, לא מסוגלים היום שתי מזכורות לקנות דירה ולא מסוגלים לגמור את החודש, המצב הוא מצב קשה. ובעוד שופרסל מניידת עובדים מסניפים לסניפים, רשת רמי לוי שיווק השקמה פתחה לו מזמן סניף נוסף בבירת הנגב, כשמתחרותיה כבר נערכות לבואה עם מבצעים ייחודיים שצפויים להוריד את רמות המחירים. המרוויח הגדול של המחאה בעתיד, אולי קצת הרחוק, זה יהיה הצרכן הישראלי. ברגע שהוא ייהנה מהתחרותיות שתגדל במשק, הוא ייהנה במגוון המחירים התחרותיים והשפויים שיחזרו להיות כאן במשק הישראלי, והוא יהיה זה שירוויח בסופו של דבר. הדרך עדיין רחוקה. וכעת כשרשתות השיווק מתאוששות מהוזלות חג הפסח, ראשי המחאה מתכננים צעדים נוספים. יוקר המזון הוא רק אחד מיני כמה, הם אומרים, אבל הדבר הבסיסי ביותר. וגם אם האשמה מתחלקת בין כמה וכמה גורמים, הגיע הזמן שמישהו ייקח אחריות.